להפסיק אחרי כמה שניות. לא רואים אותו. איזה נדמק זה. הוא נכנע. הוא נכנע, כשהיא מתעצבנת הוא נכנע מיד. היא מתנהגת יותר טוב ממה שחשבתי. האמת שהיה לי חששות מאוד שתהרוג אותו בלילה. היא מסוגלת, אבל אנחנו יודעים. שובב. יופ. הוא מתעייף, אה? הייתי בגיד לו גם לא הייתי מתעייף. טוב, מספיק.